אנחנו בעזרת השם יתברך בתורה מ"ב, לשון רבנו זיכרונו לברכה. וירא בצר להם בשומעו את רינתם, ויזכור להם בריתו, בהמשך הפסוק, וינחם כרוב חסדיו. רבנו מלמד, הנה על ידי נגינה נמתקין הדינים. על איזה נגינה מדובר פה? רבנו אומר שהניגון ממתיק את הדינים. כמו שכתוב בזוהר, הקשת היא השכינה. מקור הדבר הזה, ספר יחזקאל, שם הוא מובא, המראה שראה יחזקאל, וממראה מותניו ולמטה ראיתי כמראה אש, כמראה הקשת אשר יהיה בענן ביום הגשם. קשת היא השכינה, והזוהר מדבר על זה בכמה וכמה מקומות, נביא תכף את הזוהר הזה בפנחס, שהקשת היא השכינה הקדושה. תלת גוונים דקשת הם אהבות, אברהם, יצחק ויעקב, והם לבושים דשכינתא. זאת אומרת, הגוונים של אברהם, יצחק ויעקב, שזה גוון לבן, אדום וירוק, הם נקראים לבושים דשכינתא, כיוון שהם מאירים בה. יעקב זה הירוק? איך לומדים שהוא ירוק? תכף נסביר את זה בהמשך. אברהם, יצחק ויעקב, הגוונים שלהם מאירים בשכינה הקדושה, וזה בעצם הגוונים של הקשת, הם נקראים לבושים דשכינתא. וכשהיא מתלבשת בלבושים דנהירין, אזי וראיתיה לזכור ברית עולם, אזי וחמת המלך שכח. כל זה מהזוהר. הבן ממשיך, משל למלך שכעס על בנו, וכשהמלך רואה המלכה בלבושים דנהירין, אזי מרחם על בנו. רבנו פה מביא את הזוהר. בואו נראה את הזוהר בפנים, ונבין את זה יותר טוב. נקרא את התרגום של הזוהר. למדנו שמי שרואה את הקשת בגווניה, צריך לברך ברוך זוכר הברית. משום שהקשת יסוד עוד ברית קודש שנתן הקדוש ברוך הוא בארץ, לסימן שלא יבוא עליה עוד מהמבול, לפי שכאשר מתרבים הרשעים בעולם, רוצה הקדוש ברוך הוא לאבדם, ואז הוא זוכר אליהם את אותה השבועה שנשבע לארץ, שנאמר בהבטחת הקדוש ברוך הוא שהוא לא יביא עוד מבול לעולם. כתוב פעמיים לא, לא אוסיף לקלל ולא אוסיף להכות, וזוהי השבועה, כמו שכתוב אשר נשבעתי מעבור מנוח. רבי יוסי אמר, הקשת באה להגן על העולם, הכוונה שהשכינה הקדושה שנקראת קשת היא מגינה על העולם, לא השבועה שהשם נשבע. משל למלך, אומר הזוהר, שבכל פעם שבנו חוטא, פה מובן שכשעם ישראל חוטאים, אזי יש לקדוש ברוך הוא רצון לאבד את העולם, אז בכל פעם שבנו חוטא כנגדו בא המלך להלקותו, אזי נראית לפניו המלכה בלבושי כבוד של המלכות, שזה הכוונה שמה שהשכינה היא המלכות, יש לה את גווני הקשת, כי הגוונים של הקשת הם הלבוש של הקשת. יש את הקשת, זה המלכות. מי זה הגוונים שבה? חסד גבורה תפארת, אברהם, יצחק ויעקב. וכשהמלך רואה אותה מקושטת, הוא מעביר כעסו מבנו ושמח עימה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מעביר את כעסו מהרשעים ולא עושה דין בעולם. כמו שכתוב, כשנראתה הקשת בענן, וראיתיה לזכור ברית עולם. כשרואה את השכינה מקושטת, זוכר את הברית שקראת שלא להביא עוד מבול לעולם, ועל כן לא נראית הקשת בעולם אלא בלבושי כבוד של המלכות, שמגוונים שבה, שזה החגת. זאת אומרת, אומר רבנו, אומר הזוהר בפשטות, אנחנו מדברים עכשיו על ניגון, על ידי נגינה, ממתיקים את הדינים. הדינים למה הם נוצרים בעולם? הכל זה בגין וסיבת חטאים ועוונות. ואומר רבנו, על פי הזוהר הזה, אדם צריך עכשיו
להלביש את הקשת, להלביש את השכינה הקדושה בלבושי הכבוד שבה, כדי שכשהקדוש ברוך הוא יסתכל בה, אז וחמת המלך שכחה, כמו שנעשה עם אחשוורוש ואסתר, כן, שראה אותם בגדי המלכות, אז עבר ממנו כעסו, להבדיל אין סוף לעלות, מלך בכל מקום, כן, במגילה, זה מלכו של עולם, גם אחשוורוש, גם מלכו של עולם. אז זה אנחנו עושים על ידי הניגון. עכשיו הרבה מתחיל להסביר, באמת, מה הקשר לניגון, איפה הניגון הזה בא, איך אנחנו עושים את הפעולה הזאת, להלביש את השכינה הזאת כל פעם, כדי שכשהקדוש ברוך הוא יסתכל בה, אז זה מה יהיה המתקת הדינים. שהכעס והאחרון של הקדוש ברוך הוא יתקרר. אז אומר רבנו, ואותיות התפילה היא השכינה. כמו שכתוב, אדוני שפתי תפתח. שהדיבור הוא שם אדוני. זאת אומרת, זה ידוע לכולם. דיברנו על זה כמה פעמים. שבכל 10 ספירות, כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורות, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, יש לנו 10 שמות השם. במלכות, זה הספירה התחתונה, שם זה שם אדנות. כן? שם אדנות כקריאתו, לא ככתיבתו. שם אדנות זה במלכות. מה זה המלכות? גם את זה הזכרנו כמה פעמים בשם פתח אליהו, מלכות, פה, תורה שבהרפה כנראה. זאת אומרת, המלכות זה הפה. שם אדנות זה בפה. לכן כתוב, אדוני, שפתיי. דרך השפתיים, דרך הפה של האדם, יוצא הדיבור. הדיבור, שם נמצא שם אדנות, אומר רבנו. שהדיבור הוא שם אדוני. אז אנחנו רואים מפה בפשטות, שהשכינה משויכת איפה? לדיבור של האדם. הדיבור של האדם, האותיות שהאדם מוציא מפיו, זה כביכול התגלמות השכינה. בסדר? אומר רבנו, ונקרא קשת, כמו שכתוב, כמו שפרש רש"י, בחרבי ובקשתי, לשון תפילה. אז הנה, שהתפילה היא גם כן נקראת קשת, כמו שאמר יעקב בחרבי ובקשתי, כן? ואנוכי נתתי לך שכם אחד על אחיך, ככה אמר יעקב ליוסף הצדיק, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. אז מבקשים המפרשים, האם הוא בחרב וקשת לקח מהאמורי, זה עשיו, את הבכורה? לא, בחרבי ובקשתי זה בצלותי ובערותי, זה תפילה ובקשה. אנחנו רואים שהתפילה איך נקראת? קשת. אז אם התפילה זה הדיבור של האדם, זה השכינה, והתפילה שזה הדיבור של האדם נקרא קשת, מה אנחנו לומדים? שהשכינה היא קשת, אומר רבנו. וכל הנגינה הם תלת גוונים דקשת. הקול של האדם הם 3 הגוונים של הקשת. כמו שאמרנו, אברהם, יצחק ויעקב, חסד, גבורה, תפארת, מאירים בשכינה הקדושה. כשהם מאירים בה, אז זה נקרא שהתלבשה בלבושים דנהירים. אומר רבנו, הקול שלנו הוא מקביל לאברהם, יצחק ויעקב. למה? שיש בקול אש, מים ורוח. אז הזוהר מסביר שם, זה חמימות הלב, המים. אומר שם הזוהר שהריאה דרך הקנה היא שואבת את המים מהוושת. והרוח, הקנה שואב אוויר לריאה. אז אנחנו רואים שיש לנו פה בקנה, שהכל יוצא אש, יש לנו רוח ויש לנו מים. זה מקביל גם כן לאבות הקדושים, לגוונים של הקשת. אז אומר רבנו, אותיות התפילה שאתה מוציא זה השכינה. אבל אם אתה מוציא את האותיות בלי ניגון, אז אתה לא מלביש את השכינה הקדושה. כי מי הניגון? כי מי הלבוש של השכינה, של הקשת? הניגון שלך. כי שוב פעם בניגון שלנו אש, זה יצחק, זה הגבורה, יש לנו מים, זה אברהם אבינו, זה חסד, ויש לנו רוח, זה תפארת, כן? זה יעקב אבינו. אז אומר רבנו, הניגון של האדם שהוא מנגן אותיות התפילה, זה גורם להמתקת הדינים. זאת אומרת, לא סתם ניגון ממתיק את הדינים, אף על פי שוודאי שסתם ניגון גם כן ממתיק, יש תורות אחרות שבאו לדבר על זה. פה בתור המ"ב רבנו מדבר דווקא כשאדם מנגן את התפילה. ניגון התפילה זה פירוש להלביש את השכינה. כשהשכינה היא מלובשת בגוונים דנהירים, אזי וחמת המלך שכח. האדם ממתיק את האחרונה, ומכולם שם הוא ראיתיה לזכור ברית עולם, כביכול הקדוש ברוך הוא זוכר את הברית, הוא רואה את הקשת, הכוונה שוב פעם את הדיבורים שלך מלובשים בניגון, הקדוש ברוך הוא וינחם כרוב חסדה. אבל אתה עונה ל-18 או לתפילה? אתה עונה ל-18 פה מדבר רבנו? בעיקר.
18. אבל ודאי שזה מדבר על כל חלק בתפילה וכל פנייה לקדוש ברוך הוא, בהתבודדות, בקורבנות, בכל דבר. תפילת 18 זה בלחש, זה לא שייך גם ניגון. על פני פנימות התורה שם, מה שמדובר על הקשת וכולי, זה מדובר שם על שעת העמידה, שאדם... אבל אז הוא מסביר את זה שם באריכות, תפילת 18 זה בלחש, איך שייך שם הניגון? מה הבעיה? כשאתה מתפלל 18, אתה לא יכול לנגן. אתה יכול ודאי שאתה יכול לנגן. איך? מה הבעיה? אדוני שפתי תפתח, כן, בלחן שלך. כן, לשמוע את כל הניגון. אבל בפשט כאילו זה, אתה יודע, נגן ששרים בתפילה וכולם ביחד כזה, אתה יודע, כמו עלינו לשבח, שכולם שרים את זה. לחינמי גם כן, החזן מנגן את התפילה. יש הרבה אופנים לעשות את זה. אני אמרתי, זה לא דווקא לחש. כל חלקי התפילה. אומר רבנו, וראיתיה לזכור ברית עולם. כן? אז יש לנו 3 יסודות, אש, רוח, מים, שזה האבות הקדושים שמאירים במי? ביסוד האפר. יסוד האפר זה השכינה, זה המלכות. אומר רבנו, נמצא, מי שמנגן אותיות התפילה וכל הנגינה הם בזכות ובבהירות גדול, אזי מלביש את השכינה, היינו האותיות בלבושים דנהירים וקודשא בריך וריאותה, זיבך בית המלך שכחה. יש פה דבר לבאר, כי רבנו הוסיף, מה זה כל הניגון שהוא בזכות ובבהירות גדול? מה הכוונה שיש לי קול יפה? מה הפשט של רבנו פה? שזה בסקות ובהירות. רבנו אומר יפה, קודם כל תלביש את התפילה. איך תלביש את התפילה? בניגון. נגן. כן. רבנו אומר כשכל הנגינה הוא בזכות ובבהירות גדול. שבן אדם... מהעוונות. הכוונה נראה לי שבן אדם מיושב בתפילה שלו והמחשבות לא זזות, לא רצות למקומות אחרים. אז התפילה זכה, נקייה כזאת, מבלי רבבים. האמת עם שניכם. רק אני רוצה להשתמך אותה ואת מה שאמרת. טוב, אבל נקרא, אז נביא את הליקוטי ההלכות, נבין את הנקודה הזאת יותר. וזה שפרש רש"י, בשומעו את רינתם, כן, כתוב שם, וירא בצר להם, כן, זה תחילת הפסוק, איתו פתחנו את רמ"ב, וירא בצר להם, בשומעו את רינתם. רש"י מפרש, מה זה בשומעו את רינתם? בזכות אבות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רואה בצר לנו, הוא שומע את הרינה שלנו, רש"י מציין, מה שהוא שומע את הרינה שלנו, זה בזכות אבות. רבנו אומר, אתה יודע איזה עומק יש פה? מה זה בזכות אבות? אומר רבנו, אלו כשהנגינה שהם תלת גוונים דקשת כנ"ל, בבהירות ובזכות גדול, אז ויזכור להם בריתו וינחם כרוב חסדיו. זה ההמתקה. אז שוב פעם, וירא בצר להם, מה זה בצר? צר, זה שיש דינים. אדם עובר מיצר בעולם, עובר דין, חוסר נעימות, לא כסדר, וצריך להמתיק את הדין. אומר רבנו, תתחיל להלביש את האותיות של התפילה. בשומעו תן להשם לשמוע את הרינה שלך. הרינה זה הלבוש, הגוונים המהירים של הדיבור, של האותיות שלך. מה רש"י מפרש? בזכות אבות. זאת אומרת, הניגון הוא נקרא זכות אבות. הניגון הוא לבוש, כמו שאמרנו שהאבות הם לבושים דשכינתא. לכן בשומעו את רינתם בזכות אבות, אומר רבנו. אומר רבנו כי התלת גוונים הם האבות כנ"ל ולבושים דשכינתא, ושהלבושים נהירים בזכות ובבהירות נקרא זכות האבות, אזי הוא הציע לזכור ברית עולם, אזי וינחם כרוב חסדיו, היינו בחמת המלך שכחה ונמתקים הדינים. זאת אומרת, לפי זה יוצא שהביאור של תחילת הפסוק הוא ככה, וירא בצר להם, הקדוש ברוך הוא רואה את המיצר ואת הצרה שלך, והוא צריך שאתה כביכול תעזור לו, בוא תתחיל לעשות, תתחיל לדבר, אבל לא סתם דיבור. דיבור מתלבש בניגון, כי הדיבור שלך זה אותיות התפילה, זה השכינה, אבל היא לראש של בגדים של כדרות, של שחרות, אומר הזוהר, צריך להוריד ממנה, להפשיט ממנה את הבגדים הצועים, הבגדים המלוכלכים, ולהלביש אותה בבגדי כבוד. כי אתה עכשיו כביכול משל לאדם שחוטא, אתה מעורר דין בעולם, או שאחרים מעוררים דינים בעולם. אומר רבנו, כשאתה עכשיו מנגן את התפילה, אתה מלביש אותה באבות הקדושים, אתה מאיר בה את האבות הקדושים. אברהם, יצחק ויעקב, חסד גבורה תפארת, אש מים ורוח, זה הכל שלך. אומר רבנו, זה נקרא בשומעו את רינתם, בזכות אבות. מה המשך הפסוק? ויזכור להם בריתו,
וינחם כרוב חסדיו. כי כשאתה עכשיו מלביש אותה, אתה מראה לקדוש ברוך הוא את השכינה, בלבושים דינירים, את אותה קשת בגוונים שלה, אז ויזכור להם בריתו. השם זוכר את הברית שהוא נשבע, כי אתה המתקת עכשיו את הדין, אזי וינחם כרוב חסדיו. וזרוע הפסוק. השם מתנחם, והחסדים מתגברים על הדינים, וינחם כרוב חסדיו. עכשיו, יש פה נקודה לבאר אותה, יש פה נקודה הלכות חשוב מאוד. רבי נתן, בהלכות חזקת מטלטלין, זה דרכו של משפט, הלכה אות י"ז, בואו תקשיבו טוב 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 מה שרבי נתן אומר, זה מחיה כל אדם באשר הוא שם. וזה בחינת ריבוי הצעקות והקולות הנוראות שצועקים כל ישראל בימים של ראש השנה ויום הכיפורים, הכל כדי לעורר כל הנגינה. הצעקה שלנו זה כל הניגון. מעורר. שהוא בחינת תיקון הקשת, לזכות שיהיה הכל בזכות או בבהירות. אז זה גם תרץ לך את הקושיה. אתה לא חייב לנגן את תפילת 18, אלא לצעוק את תפילת 18. וצעקה גם כן לא חייבת להיות צעקה בקול רם. זה יכול להיות כמו שאמרנו בתור ה', כן? כן. די, תפתח, וזה להכניס את כל הכוחות שלו בתוך התפילה. זה נקרא צעקת הלב, זה צועק, אבל זה צעקה דקה. אומר רבנו, לזכות שיהיה הכל בזכות או בבהירות כדי להמתיק הדינים, בבחינת אוריתיה. כי מחמת שרוב בני האדם אינם זוכים שיהיה כל נגינתם בזכות ובבהירות מריבוי פגמם, אומר רבנו, מה זה קול זך? מה זה קול בהיר? זה קול של אדם נקי. אומר רבנו, אבל מחמת הפגמים של האדם אין לו קול זך ובהיר, אז איך הוא ילביש את השכינה? וכאשר יודע כל אחד בנפשו כמה פגמים יש לו, על כן צריכים לצעוק הרבה מן הלב בקולות רבים אדירים, אומר רבי נתן, עד שיעורר רחמי השם יתברך, שיסתכל על פנימיות בפנימיות הקולות שנעלם בהם טוב הרבה, כן יודעים שהם בו טוב, אז מלמעלה לא רואים בך את הטוב, אבל שאתה צועק בתוך הקול שלך גנוז בפנים, עומק דעומק של טוב. מושכים אותך מהבור. אבל השם רוצה לשמוע הרבה צעקות. מושכים אותך מהבור. ממש ככה. אומר רבנו, בחינת כל זך ובהיר, ועל ידי זה ירחם עליו וימתיק ממנו הדינים. וזה בחינת ממעמקים קראתיך השם, שאומרים בראש השנה ועשרת ימי תשובה, אנחנו מוסיפים את זה כל פעם. למה בעשרת ימי תשובה מוסיפים את המזמור? כן, אחרי השתבח שמה. שאומרים לפניו יתברך, אף על פי שאין קולנו עולה יפה, אף על פי כן בעמקי עמקות הקול, היוצא מעומק הלב, בוודאי הכל זך וזך, אומר רבי נתן. כי בפנימיות כל אחד מישראל זך וצח בעיניו יתברך מאוד, אפילו הפגום והמלוכלך במעשיו מאוד. כי בכל אחד מישראל יש נקודות טובות יקרות וזכות מאוד כידוע. וזהו השם שמעה בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. היינו שאנו מבקשים שאף על פי שאיננו זכאים, אנחנו לא זכאים, אף על פי כן נשמע בקולנו ויקשיב אוזניו לכל תחנוננו, כי צריך כביכול לשמוע ולהקשיב אוזניו היטב לקולנו. מה זה? מה אתה אומר? תהיינה אוזניך קשובות. למה אתה מציין את זה? שהשם יקשיב. למה אתם צריכים להקשיב? הוא לא שומע אותך? לא. הוא צריך להקשיב לקול, בתוך הקול, שבתוך הקול הגנוז אצלך, לקול הזך והבהיר הזה. אז אתה אומר לשם, אבא, תדע לך, אני אומר אליך מה שאני אומר, אני מלוכלך מאוד, פגמים מלא מאוד, שעל פניו מלמעלה נראה שהקול שלי יוצא מאדם פגום. אבל אבא, תקשיב טוב למה שאני אומר, כי בעומק הצעקה שלי גנוז טוב הרבה. ואם אתה תסתכל על זה, אז בעצם אתה תראה שכן הלבשתי את השכינה הקדושה. ואז זה קוים פה, הוא איתיה לזכור ברית עולם. אזי וחמת המלך שכח. אומר רבנו, כדי שיברר משם כל זך וצח מעמקי עמקים כדי להמתיק דינים. וזה בחינת וישמע אלוהים את נאקתם ויזכור אלוהים את בריתו את אברהם. למה עוד פעם? שימו על מה כתוב. וישמע אלוהים את נאקתם, של עם ישראל, ויזכור אלוהים את בריתו את אברהם. למה את אברהם? את יצחק, את יעקב. למה? כי הברית שהשם נשבע מביא קשת. מי הלבוש של הקשת? אברהם, יצחק ויעקב. לכן כתוב פה ויזכור אלוהים את בריתו את אברהם, את יצחק ואת יעקב. מה הקשר ברית לאברהם, יצחק ויעקב? בפנימיות של הדבר, אומר רבנו, כי הם הלבושים של השכינה, ואז רק השם זוכר את הברית שלו להמתיק את הדינים.
היינו שבמצרים שהיו ישראל משוקעים במ"ט שערי טומאה, שבוודאי לא היה כל העם זך כראוי. הנה זה הפרשות שלנו עכשיו. אף על פי כן, על ידי ריבוי הצעקות שצעקו אז, כמו שכתוב ויצעקו בני ישראל אל השם, על ידי זה וישמע אלוהים את נאקתם, ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב, שהוא זכות אבות, שהוא בחינת וראיתיה לזכור ברית, שזוכים לזה על ידי כל הנגינה שהוא בזכות או בבהירות. אבל במצרים שלא זכו עדיין לקול כזה, עוררו רחמי השם יתברך על ידי ריבוי הצעקות, עד ששמע אלוהים את נאקתם ויזכור את בריתו את אברהם. דהיינו זכות אבות שהוא בחינת וראיתיה כנ"ל, וכן הוא בכל זמן, בפרט בראש השנה, ביום הכיפורים. אז זה בכל זמן, זה לא רק בימי הימים הנוראים. גם עכשיו, פה בשדה, כל אחד יוצא, הוא צועק ממקי הלב שלו. הוא מעורר את הבחינה הזאת. בפרט בראש השנה ביום כיפור בימים נוראים, שמחמת שאנו יודעים שאין קול לנו זך וצח, צריכים לצעוק בקולות הרבה עד שישמע השם יבחר בשם קול נעים וזך להמתיק כל הדינים שמעלינו, וזה בחינת מה שאומרים העולם, שיכולים לבוא לכל נגינה נאה על ידי צעקת הרמת קול הרבה. כך אומר שאצל תראו את הלשון של רבי רבנו, אומר פה כמו שנוהגים המנגנים, שאומרים בלשון אשכנז, רייסט זיך אויס קול. מה תרגום? אומר, או הוא מכריח עצמו להוציא איזה קול. אדם צועק, הוא מכריח את עצמו להוציא איזה קול. אומר, בשיקרא דלישנא של הבני אדם יש בזה סוד. למה הם אומרים את זה ככה? וכמו שהוא בגשמיות כן הוא ברוחניות, אומר רבי נתן, שאפילו מישהו פגום מאוד ואין קולו זך וצח כלל, יכול לבוא לקול זך ובהיר על ידי ריבוי צעקות בקולות הרבה, עד שירחם עליו השם יתברך ושמתיק עליו הדינים, על ידי בחינת וראיתיה לזכור ברית עולם. אז מה רבנו אומר למעשה? אם אתה רוצה ליצור מציאות של המתקת הדינים, אומר רבנו תדע לך שעל ידי נגינה נמתקים הדינים. למה? הנגינה אמרנו הם לבושים דשכינתא. הדיבורים שנדבר עם השם זה האותיות, זה המרכיבים של השכינה. לכן כל אחד שמגביה את קולו וצועק מעמקי עמקים ומבקש מהקדוש ברוך הוא שיחפש טוב בתוך הניגון הזה, בתוך האותיות שלו, אז זה מלביש את השכינה לבושה. נסיים פה היום, התורה נסיים פעם הבאה. בסדר? נחלק אותה לשתיים. כן, עד כאן.